יאללה, שייטת, אתה קם? אתה תגיע? באיזה שעה תגיע? שייטת. עוד 5 דקות. 5 דקות. תזכור. דניאל. וגם עוד 5 דקות שאתה בא עכשיו. אני לא בא בכלל. יאללה, קום. יאללה, תעשו את זה מאמץ. בוקר טוב! חבר'ה, השתכללתי טיפה. אתם קמים? מה אתה? עזוב. תשמע, בוא נגיד שאם תרדוף אחריי ייקח לך הרבה זמן עד שתיתן לי מכות. אתה קם? מה השעה, אחי? נתנאל, 7:15 כבר התחילה תפילה. קום. התחילה התפילה, די, אתה לא רציני. נשבע לך, אחי, באמת, שמע, תראה מה זה, תראה. המורה, לא תרצה. לא. אתה קם? כן, אחי, זה פלילי מה שאני מראה פה לראש מכינה. הרב יוסי יראה את זה, ישתגע. מה יקרה אם אני אכבה את המאוורר? אתה תקום? אז תקום. ככה הרב יוסי עצבני, אין אף אחד בתפילה. למה לחץ? כי אין אף אחד בתפילה. אם אין אף אחד בתפילה, התפילה מתעכבת. אם התפילה מתעכבת, האוכל מתעכב, הטיול מתעכב. בסוף נכניס שבת בשעה 9:30 בלילה. וואלה, איזה כיף זה יהיה? שבת 9:30 בלילה. תתפלא, בהולנד, בבלגיה, בצרפת, באמסטרדם זה ככה. 9:30 בלילה, 9:45 נכנס שבת. אמסטרדם. אתם קמים? כן, קמים. בנימה זאת... לצאת, אנחנו רוצים להתלבש פה, נו. למה, מה, יש לי קורס? אין לי בולבול? מה? לא נוכל לצאת, מדרן הבן הזה. יש לך משהו לשתות, אני בית למען. כן, הנה, יש פה איזה משהו. הנה. תודה רבה. חייך מצלמה, מתי אתה פרצוף? יאללה. טן! אתה קם? אני יודע שאני חופר, אבל אתה קם? מתי? 7:15, נו מה, התפילה התחילה, אנחנו נאחר, אני אסביר לך עוד פעם. נאחר, בסוף יגיע שנאחר את הכניסת שבת.